אוקיי, אז שלום ותודה. החלום שלנו כמובן לאשתו, לביג, למושל. אחרון וחביב, אני שמח לספר לכם על ביבייב. חברת תוכנה שבעצם מספקת מותרון לאינטליגנציה של להקל הרחפנים. כמה מילים עלינו בתור התחלה, אז הביאה את הוקמה בסוף 2015 עד שני יזמים. אחד מהם, שאני כבר דניאל. אנשים שבאים מרקע של תשתיות תוכנה לארגונים גדולים, חיבור של הרבה מאוד מובייל דיווייסים שמסתובבים בשטח, דברים בריל טיים, וגם טכנולוגיות של חישה מלאכותית. אז אומנם אנחנו בכנס רחפנים, ואנחנו בעולם רחפנים, אבל הגיעה איזה חברת תוכנה, אנחנו לא בונים שום חומרה. יש חומרה נהדרת מהמגף שאפשר לקנות היום, רחפנים של DJI, נכנסים בערך 70-80% מהשוק, עושים עבודה מצוינת. ומה שאנחנו יודעים לעשות זה לקחת הרבה מהרחפנים האלה ולנהל אותם בצורה אינטליגנטית ככה שאנחנו מדברים ביחד ועובדים ביחד כדי להשיג מטרה משותפת. המטרה שלנו בסופו של יום היא לעבוד עם ארגונים גדולים שמדרשים לקבל החלטות חכמות יותר על בסיס זה שהם מסוגלים לאסוף מידע מהשטח, לנהל את המידע הזה בצורה אפקטיבית וללבד את המידע לצרכים שונים ולעשות לו אנליזה. איך שנייה אחורה לעולם אחר שאולי אתם מכירים ואולי קצת מזכיר. אקח את הדוגמה הפשוטה של הנער שמחלק עיתונים. אני חושב שזה קצת מדמה חלק מהעבודה שנעשית היום בעולם הרחפנים. משימה יחסית פשוטה בדרך כלל, נתיב שצריך לעקוב אחריו ולבצע פעולות בנקודות שונות לאורך הנתיב. כמובן שזו משימה די פשוטה, הפתרון הזה הוא די מספק. אנחנו מדברים פה על ה-level העירוני. אנחנו מדברים עם כיסוי ב-level עירוני, ארגון מאוד גדול עם תשתיות, ואז יש חברה אחרת שעושה דבר דומה למה שעושה הנער של העירונים, והיא עושה את זה בצורה הרבה יותר מתוחכמת. חוץ פדקס למשל, יש כל אחת מהחברות האלה, השקיעו המון בטכנולוגיה שמסוגלת לנהל צי של משאיות שמסתובבות בעיר, ומספקות בעצם את הסחורה לכל האנשים שמחכים. ויש פה אופטימיזציה ברמה של איזה פניות לקחת, איך ברגע שמשאית אחת נתקעת, משאית אחרת מכסה עליה, בעצם ברגע שנכנסים לעולם הזה של הרבה כלים שעובדים במקביל, רמת הסיבוכיות עולה בצורה דרמטית, ונדרשים פתרונות מתאימים. אני אחזור שנייה לעולם הרחפנים. לא יודע אם אתם מכירים את המספר הזה, אבל באוגוסט האחרון, רשות התעופה האמריקאית, אוגוסט האחרון אני מדבר לפני שנה בעצם, צפתה שבשנה הזאת יהיו בארצות הברית 600,000 רחפנים מסחריים. לא קונסומר חובבים וכאלה, לא צבאיים, אלא רחפנים שמשמשים במטרה מסחרית. הרחפנים האלה לא הולכים להיות מנוהלים על בסיס של רחפן בודד פה, רחפן בודד שם. הכוח הגדול מגיע מהיכולת לקבל את העבודה ולהפעיל הרבה רחפנים כאלה בצורה אינטליגנטית משותפת. ולכן בסופו של דבר בנינו אינטליגנציה מלאכותית שמפעילה צי של רחפנים שעובדים במקביל ביחד. זה יכול להיות כלי בודד, זה יכול להיות הרבה כלים, יכולים להיות הרבה מפעילים בשטח או כלי בודד בשטח. ובסופו של דבר היכולת היא לבצע פרויקטים בכל סדר גודל. כיף לדבר על איסוף ברמה של עיר, כמו ששמעתם פה היום באמת, עם סוללות שמחזיקות סדר גודל של 20 דקות, במגבלות הרגולטוריות, היכולת להפעיל הרבה ריסורסס ביחד היא באמת נותנת פתרון ב-level הבא. אמור להיות בווידאו, בווידאו שממחיש לכם איך מערכת כזאת עובדת. כמו שאתם רואים, אנחנו לא מוכרים תוכנה להתקנה, אלא הכל בדפדפה. כל מה שנדרש זה לעשות לוגים למערכת, לבחור את הכלים שמשתתפים במשימה, והמערכת מסוגלת לתכנן בצורה ריאל-טיימית משימה שמתאימה להרבה כלים. בין אם זה שני כלים, או שלושה כלים, או ארבעה כלים. יש פה סקר של מאגרי מים, סקר של ערימות, היכולת של נדידת נפחים, דבר שהוא קורה בצורה שגרתית בערים. כביש של 15 קילומטר, סקר של גשר תלת-ממדי. בסופו של יום, בן אדם בשטח, כל מה שנדרש לנו זה מכשיר נייד ולשגר משימה לרובת רחפנים. רחפנים, כל אחד מהם ממריא בצורה אוטונומית,
נתפס בצורה רמונית, אוסף את המידע שלו, שולח את המידע לענן, בסופו של דבר ניתן לעשות מוניטור ולבצע, אנליזה, לבצע סוף לצורך מדידות תת-ממדיות, סקרים דו-ממדיים, ערכי תעשייה שנבנים, וכן, ניתן לעשות את האנליזה בסוג של מדידה, בין אם זה נקודה, או מרחק, או שטח, או נפח. בעצם יש פה איזשהו כלי שמאפשר לקבל ברמה העירונית מידע מאוד מאוד מפורט ברזולוציה של סנטימטרים בודדים. אז אלה סוגי התוצרים שניתן לייצר ככה בצורה סטנדרטית, בין אם זה מידע דו-ממדי או תוצרות שמוכרים לכם, אבל ברזולוציה של סנטימטר, בין אם זה מידע תלת-ממדי שמאפשר בצורה בריטיים לקחת מודל תלת-ממדי של שכונות, ערים, ולסובב אותם ולעשות זום-אין ואאוט, יכולת לעשות מדידה מדויקת של כל הפרמטרים שדיברתי עליהם, וגם יכולת באמת, כמו שראיתם, אחד הדברים הלחוקים זה יכולת לראות לאורך זמן שינוי במידע שנאסף ברמת העיר. קצת לגבי איך אנחנו עובדים עם ארגונים שונים. SGF מביאה ערך בשלב התכנון של פרויקטים, היכולת אפריורי לקבל מידע עכשווי איך בדיוק נראה האזור היום, המצב קיים בהרבה מאוד תעשיות. בהמשך בשלב הביצוע, אם יש שינוי, תהליכי בנייה, כל תהליך של פיתוח שקורה בעיר, יכולים לעקוב אחרי התהליך הזה בצורה מתוקדמת. וגם בשלב התפעול, והן עובדת עם חברות תשתיות, שנדרשות לניטור שוטף של התשתיות שלהן, והיכולת להתקבל מידע מדויק לאורך זמן, בצורה סיסטמטית ואוטומטית, בעלת רב. קצת לגרות את המחשבה, גייל עובדת היום עם משהו כמו 5 עיריות, ואנחנו מספקים כמה יכולות שונות. נתחיל בניטור של תשתיות עירוניות, ויכולת להסתכל עליהן בצורה שוטפת, סקר של מתקנים, מיפוי של נכסים עירוניים ומיקום שלהם לתוך מערכות ה-GIS שלכם, זיהוי של מפגעים, מעקב אחרי פרויקטים, מדידת שטחים, נפחים, עבודה מול קבלנים שעובדים מול העירייה, ועוד אפליקציה מעניינת שאולה ככה זה ניטור של אוויר ומזהם. אז זה ככה בתאימה ה-MVI, ותודה.